שלום לכל החברים הנחמדים, היום אנחנו באוגוסט 2024 וזאת גלי לוסי. משאירה לכם עוד סרטון, הפעם על רוסיה, המשך פריסות קלפים. קיבלתי מקבץ של שאלות ממרינה, מהערוץ הרוסי, שאלות מהצופים שם, מהמאזינים, לגבי מה הולך לקרות ברוסיה. אז יש לי פה מספר שאלות. השאלה הראשונה, האם תהיה מלחמה בין רוסיה לנאטו? אז בואו ניכנס לזה. קלפים, אן מריה דלד לנורמנד, אנחנו ניקח את ערכת הקלפים, נשים אותה בצד, נתחיל לערבב. נתמקד בשאלה הראשונה, האם תהיה מלחמה בין רוסיה לנאטו? את הקלפים האלה אפשר לקנות אותם אצלי באתר. בכל מיני מגוון חנויות בעולם, יש את זה בעברית, באנגלית, ברוסית, גרמנית, יהיה גם בצרפתית, ספרדית ועוד ועוד ועוד. בואו נתחיל. כל הכישורים נמצאים אצלי באתר כמובן. אז האם תהיה מלחמה בין רוסיה לנאטו? איך הסכסוך הזה יסתיים? שאלה ראשונה. בסדר, ניקח מפה. נתחיל. יש לי תקשורת. נגדיל טיפה את המצלמה. יפה. תקשורת, נחשים, נכון? והעכברים. האם יש סכסוך? האם יש מלחמה בין רוסיה לנאטו? בוודאי שיש מלחמה, בוודאי שיש סכסוך. השאלה הראשונה מדברת על נאטו. מה זה נאטו? תקשורת, מדברים, סכסוכים, נכון? סכסוך, נחש עם תקשורת. יש לי סכסוך, מה זה נאטו? עכברים. בכל ערכת הקלפים יש קלף אחד שהוא שלילי, וזה קלף 23, עכברים. אי אפשר אף פעם בפריסה לסווג אותו למשהו חיובי, כי הוא תמיד שלילי. אז יש תקשורת, יש סכסוך, נחש עם תקשורת זה סכסוכים, עם נאטו. ממשיכה וקוראת. נאטו נמצאת במקום ציבורי, יש הרבה נחשים מהם, נכון? נאטו, מקום ציבורי, יש הרבה נחשים מהם. נחשים האלה היו למשך הרבה מאוד שנים מתחת לפני השטח ומעל השטח, גם במקומות הציבוריים וגם יש מעל, בתוך הממשלה של נאטו, בסדר? עכשיו, מה אומרים הקלפים עוד? ממשל רוסיה, כי השאלה שואלת, נכון? שאלנו, האם תהיה מלחמה בין רוסיה לנאטו? אז נאטו מיוצג על ידי עכבר, נחשים, עכברים, נמצאים שם הרבה זמן, יש הרבה מהם, נחשפים לציבור, נכון? השורה השלישית מדברת על ממשלה שחותכת אותה. ממשלת רוסיה חותכת את כל הטיפוסים האלה, מצליפה בהם, חושפת אותם, הם היו תקועים הרבה מאוד זמן, הם נמצאים בשליטה מרחוק, הם מאוגפים, אפשר לפרק אותם, היא אומרת, הם לא יכולים לברוח הרבה. ממשלת רוסיה חותכת אותם, מפלילה אותם, מצליפה בהם. ממשלת רוסיה משתמשת בצבאות נוספים ברחבי אירופה, ברחבי העולם, בסדר? כוחות שמגיעים מחול עם זרי פרחים, הכוחות של הבריקס, מדינות הבריקס, וזה הגורל. זאת אומרת, הגורל הוא טוב. רוסיה נלחמת בנאטו, נאטו מיוצגים על ידי עכברים שעושים הרס בציבור, יש הרבה נחשים מהם, רפטיליאנים, דיפ סטייט, אילומינטי, קבל, הם נמצאים שם למשך הרבה מאוד זמן, נכון? אלפי שנים מתחת לאדמה, והממשלה חותכת אותם. חול מדבר גם על שמיים, גם מחול, גם כוחות הברקס, גם הפילאדים, דברים שמגיעים מהשמיים לעזרה, מביאים עם פרחים ובאים לחסל אותם, כי זה הגורל של נאטו, מסתכלים בציר הזה. גורל של נאטו להצליף במשהו שהוא הרבה זמן, או להצליף לאורך זמן, בעכברים, בסדר? עכברים שמקבלים זר פרחים, איך הם מקבלים? בזה שחותכים אותם, הוצאות להורג, בסדר?
יש הרבה עכברים, צריך לחסל אותם, וזה מה שממשלת רוסיה עושה. כובעים לבנים, הכובעים הלבנים מגיעים מחול, שומרים, בסדר, פילאדים, כובעים לבנים, מגיעים מהשמיים. אז יש לי כובעים לבנים צבא ארצות הברית, יש לי כובעים לבנים שקשורים לפילאדים, שמנקים את העולם. והם עושים את הכל בסוד. הכל בסוד. זאת אומרת, הם הולכים לפי, יש סודות, כל התוכנית הזאת היא סודית. הם הולכים לפי ספר, לפי ידע, לפי תוכניות. דברים שישבו עליהם למשך עשרות שנים, 70 שנה, 100 שנה, איך לפרק נכון את הקבל. לא רואים את הכובעים הלבנים. נכון, הם סמויים מתוך העין, אבל הם נמצאים מסביב, כי חסידה מביאה תוכנית, תוכנית שיוצאת לפעולה, אבל התוכנית הזאת היא תוכנית נסתרת. יש חוזה לפרק את הקבל, לחתוך אותו, לחתוך את הנאטו. נאטו זה קבל, נאטו זה דיפ סטייט. ויש לי שמחה, שמחה אמנם היא רגעית, אבל היא שמחה, נכון, יש גם עצב, כי הרבה אנשים מתים ודברים כאלה, אבל השמחה היא טובה, כי אנחנו נפטרים מנאטו. חזון חדש ולמען הילדים, למען הילדים שהיו מאחורי הקלעים, ילדים שנפגעו, ילדים שהובילו אותם בספינות, בסדר, יש לי ספינה, ילדים שהכובעים הלבנים הצילו אותם, לא רואים את ההצלה, לא רואים את ההצלה כי הכל מוסתר. הרבה מאוד ילדים בעולם שנחטפו, עברו פה זה מסתיים, אני אסביר את הפריסה. הרבה מאוד ילדים בעולם שנחטפו ונהרסו, ופדופיליה, דברים כאלה. אז מה היה לנו? קבל נאטו מתפרק, נאטו נחתך, מתפרק, נאטו בציבור, יש הרבה מהם, הרבה נחשים, הם מתפרקים. ממשלת רוסיה, זאת הממשלה. ממשלת רוסיה חותכת אותם. בסדר? היא חותכת אותם בשמחה, זה המרכז של הפריסה. חותכת אותם בשמחה, הם חותכים את נאטו, עוד מעט ניכנס לזמנים. יש לי פה מצליפים בהם, חותכים בהם, כוחות מגיעים מחול, הכובעים לבנים. זה יכול להיות כוחות של הבריקס, מדינות הבריקס, ארצות הברית, סין, הודו, כל מיני מדינות טובות שמשויכות אל הבריקס. ומגינות שומרות גם על רוסיה, כי רוסיה נמצאת בתוך הבריקס. רוסיה משויכת לכובעים הלבנים. אז יש לנו ספינה, יש לנו זרים של פרחים, גורל המדינה להתנתק מנאטו, הגורל של רוסיה, הרוסים מתנתקים מנאטו. רוסיה הופכת להיות אימפריה ענקית והיא תחלוש של כל אירופה. כל מדינות אירופה יהיו משויכות לרוסיה בעתיד. אני מספרת לכם מה הולך לבוא, בסדר, לא צריך לפחד. אז יש לי פה גם את הכובעים הלבנים, הם מגיעים, הם נמצאים, הם עוזרים כבר לרוסיה. הם מביאים איתם תוכנית שישבו עליה למשך הרבה מאוד שנים, 70-100 שנה. התוכנית הזאת הייתה בין הקלעים, מאחורי הקלעים מוסתרת. זה החוזה של רוסיה הוא להתנתק, לחתוך את הרפטיליאנים, קבל אילומינטי, לחתוך את רוסיה מנאטו. רוסיה היא האימפריה שנלחמת בקבל, בדיפ סטייט, בכל אירופה. בסדר? היא לא עושה את זה לבד, יש איתה עוד צבאות ממדינות אחרות. הצבאות משויכים לכוחות הברית. היא אומרת לי, זה לא כוחות ברית השלום, היא קוראת לזה. וגם הכובעים הלבנים הם נמצאים בסתר, לא רואים אותם. אבל יש הרבה מאוד צבא בתוך רוסיה, שהוא צבא שמגיע ממדינות הבריקס ושומר על רוסיה. יש פה תוכנית, התוכנית היא גם סודית, זה סודות, התוכנית היא מאחורי הקלעים, לא רואים בדיוק מה קורה. אז יש לי פה הסכם, יש לי פה תוכנית, התוכנית היא טובה, השמחה היא זמנית, הכל למען הילדים, חזון חדש נפתח, יש לי הרבה מאוד ילדים שמתו, ההסכם, החוזה היה להציל את הילדים, כי ילדים הולך לי עם שמחה זמנית, זאת אומרת מצד אחד אני מציל ילדים, הרבה מאוד מהם, כמעט הרוב אי אפשר להציל אותם, והם
מתים ברגע ההצלה, או שמוציאים אותם מתחת לאדמה. זאת אומרת, אין הרבה ילדים ששורדים את ההצלה. חסידה מביאה לי הצלה על פי חוזה, השמחה היא זמנית, כי אי אפשר להציל הרבה מאוד ילדים. הרבה מאוד ילדים שמתו. הדבר הזה של נאט"ו, הסיפור הזה עם נאט"ו, זאת אומרת, זה לחסל את התקשורת, גם לחסל את התקשורת, גם לחסל את המדיה שתמכה, שנתנה להם את הגב, את המוסך, מי שיודע מה זה, לחסל את הארגונים, רוסיה עושה את זה באירופה, את הארגונים שהיו מעורבים בחטיפת ילדים, עינוי ילדים, אנדרנוכרום, קצירת איברים, פדופיליה וכו'. כל הדבר הזה נועד כדי להציל ילדים ולשמור על הדורות הבאים. הכל בשביל הילדים, הרבה ילדים נהרגו, הרבה ילדים שילמו בחייהם. זאת היא פריסה אחת. עכשיו שואלים אותי איך הסכסוך הזה יסתיים. בואו נעשה פריסה נוספת, אני יודעת בראש מה יהיה, אבל אתם אוהבים קלפים, ואני אוהבת לספר לכם סיפורים עם הקלפים, זה שעת סיפור עם גלי. אז בואו נראה, גלי לוסי מספרת לכם סיפור. אם הייתי יודעת רוסית זה היה טוב, טוב שיש את מרינה שמתרגמת. איך הסכסוך הזה יסתיים? בואו נראה, רוסיה לנאט"ו. בבקשה, יש לי סכסוך שמסתיים באהבה, קרבה, חסידה מביאה לי חוזה חדש. זאת אומרת, הסכסוך הזה יסתיים, אפשר להגיד בסוג של שלום, אבל השלום הזה לא יבוא עד שרוסיה לא תשמיד את נאט"ו. זה להשמיד להם מבנים, תשתיות, מסילות, כי דרך המסילות, רכבות, מעבירים ילדים ואיברים, מנהרות, מפוצצים, מפעלים. היא אומרת, יותר מחצי מהעולם מתעסק בדבר הזה של האנדרנוכרום, קצירת איברים, סחר בילדים, סחר בנשים, סחר בנשק, סמים. היא אומרת, כ-80% מהעולם מתעסק בזה, וזה היה מאחורי הקלעים, ולכן העולם מתנקה, הוא כבר מתנקה מ-2017, והוא ימשיך להתנקות עוד. כמה זמן ייקח, נכון? השאלה הבאה שלכם, תמיד אתם שואלים, נו, כמה זמן? ביקום אין זמן, חמודים. יש חושך אור ומספרים. אבל בואו נדלה מעט ונסתכל. יש לי פה, אני מדברת על זמנים, אז בואו נסתכל. 3, 2 ועוד 1, 3, 2 פחות 1, יש לי פה עוד הפעם 3 ו9 ועוד 2, 2, אוקיי, נסתכל, יש לי 2, 2, 2 יותר חזק לי, אז יש לי 2, 12 מסתיים ב-2, 32 מסתיים ב-2, 29 מתחיל ב-2. זאת אומרת, יש לי עד, תוך 2 יחידות זמן, יומיים, שבועיים, חודשיים, אז אני לא חושבת שזה שנתיים, אני מקבלת שלא, זה לא שנתיים. כובעים לבנים רוצים לסיים את זה כמה שיותר מהר. זה לא שנתיים, מה פתאום? זה יכול להיות פברואר, בסדר? עד פברואר 2025. עכשיו, זמנים יכולים קצת להתארך, כי זה תלוי בכל, זה כמו שיש מרדף אחריהם וצריך לתפוס אותם. אז אי אפשר לדעת מראש בדיוק מתי אני תופס את כולם. כי זה לוקח זמן, אי אפשר לתכנן דברים כאלה. סדר גודל יש לי 2 יחידות זמן. עוברת לשאלה הבאה, כי שלחתם כמה שאלות. אני קורא אותה. השאלה הבאה, שאלה לגבי המערכת הבנקאית. בואו נראה אם יש משהו שקשור למלחמה, רוסיה ודבר. אוקיי, אני אכנס לשאלה השלישית ולא השנייה. אוקיי. מתי השלטון ברוסיה יפונה מגלובליסטים? זאת השאלה השלישית. פשוט זה על אותו נושא, אז נדבר על זה, ואחר כך יותר מאוחר נדבר על המערכת הפיננסית ברוסיה. אז השאלה היא כזאת, מתי השלטון ברוסיה יפונה מגלובליסטים? טוב, בואו נסתכל, נערבב, ניקח מפה. יש לי בריאות, גלובליסטים, נכון? גלובליסטים זה כאילו בא לי באמתלה, בכיסוי של בא לי לעשות טוב. זה הכל בכאילו. נכון? כי אתה אומר גלובליסטי, בא לי שלום עולמי. זה בדיוק הפוך. זה שליטה על בני אדם.
אז הדבר הזה של הכאילו גלובליסטים הולך ונגמר. הולך ונגמר, גומרים על הנחשים. בואו נראה. נחשים, עכברים, הרבה עכברים. מתי גומרים על הגלובליסטים? זאת אומרת, יש לי פה כמויות של גלובליסטים, גומרים אותם. הפריסה הזאת גם מרמזת שזה משהו שנעשה בהווה, לא עבר עתיד, בהווה. הורגים אותם עכשיו, את הגלובליסטים. בסדר? זה הרבה נחשים, הרבה עכברים, כמויות, הורגים הרבה מאוד, הורגים. כי כשהם מדברים על, עוד פעם, שילובים, בואו נסתכל, הקלפים מדברים על הרבה דברים. בריאות ומוות. מה זה אומר? עונשי מוות. בסדר? בריאות ומוות. יש לי בן אדם חי ונחתך לו החיים. חיים נחתכים. איך החיים נחתכים? עונשי מוות. בסדר? אז עונשי מוות, נחש, עכברים, גלובליסטים, סוגדי שטן, פדופילים, קבל, אילומינטי, בונים חופשיים, כל מיני כאלה בבונים, טיפוסים, ממשלות, אוליגרכים, אנשים שעשו פשעים נגד האנושות, חוטפי ילדים, פדופילים, כל מיני דברים. אז יש לי פה עונשי מוות, למי? לנחשים שהם עכברים, עונשי מוות בכמויות של מיליונים, מיליונים. כמה מיליונים? 8 מיליון, 11 מיליון, מלא, לא משנה. לוקחת מהאמצע ובודקת, בואו נראה. אז יש לי פה משהו שקשור שהורגים אותם ומקבלים עונשי מוות. יש את זה משהו בתקשורת, לא בטלוויזיה, אלא הדברים האלה נחשפים ברשתות החברתיות, זה מדיה, מדיה קטנה, בסדר? זה יכול להיות רשתות חברתיות, SMSים, הודעות. אגדיל טיפה את המפה, בואו נראה עוד. דלת נסגרת, דלת נפתחת, מקום ציבורי, חותכים אותם, נחתכים. נסתכל עוד הפעם. מתי השלטון ברוסיה יפונה מגלובליסטים? חיית. הוא כבר מפונה מגלובליסטים, כי מצילים את הילדים. מה עושים? חותכים אותם במקומות הציבוריים. עונשי מוות לנחשים עכברים, הרבה מהם. זה נורא מהר, העונשי מוות הם נורא מהירים. מביאים את ההסכם, זאת אומרת, מביאים את ההסכם, מניחים את זה מול הבן אדם שעוצרים אותו, מביאים את כל העדויות, עושים לו משפט שדה, דלת נסגרת, דלת נפתחת. המשפט שדה הזה, זה קשור לצבאות, זה לא משפטים שדה בציבור, זה צבאות, בסדר? דלת נסגרת, דלת נפתחת, צבא. והעונשי מוות זה משהו מאוד מהיר, חותכים את זה, מביאים בפניו את התלונה והורגים אותו מיד. כי זה לא תלונה, זה עובדה, מביאים את העובדות והורגים אותה מיד. יש לי פה שמחה זמנית, משהו מחול מגיע, קשור גם לילדים, חזון חדש, להתפנות מהגלובליסטים, זה קשור לגלובליסטים. אז ילדים חול, ילדים שהיו בספינות, חותכים את המעבר הזה של ילדים בספינות. סיפור עצוב מה שקרה לילדים, נכון? סיפור עצוב. סיפור עצוב ומרתיח ומכעיס, אבל יש לי בשורה. מה אומרת הבשורה? נלך טיפה קדימה, רגע, צריכה מקום בשולחן. מה אומרת הבשורה? היא אומרת הדבר הבא, ניקח מפה, בית. מחזירים את השקט הביתה. זה הגורל של המדינה. אוקיי. אז מחזירים את השקט הביתה, זה הגורל של המדינה, של רוסיה. ילדים שהיו מונעים במקום הציבורי בספינות. מה עשו לילדים האלה? עינו אותם, חתכו אותם, ביטרו אותם, אנסו אותם, חתכו להם את הנשמה, את הנפש, את הגוף, סחרו בהם בספינות. ילדים. אז רוסיה מצילה אותם, נכון? מתי השלטון ברוסיה יפונה מגלובליסטים? גלובליסטים קשורים למסחר בילדים. זה החברות הענקיות. וזה לא משנה אם יש להם ספינות או חברות גדולות, כולם היו נגועים בזה. הישויות מדברות על 80% מכל העסקים בעולם.
אז יש לי פה מצד אחד עצבות, נכון? עצוב לי, מצד שני, כי עצוב למה שאנחנו מגלים, מה קרה לילדים, וזה סיפורים מאוד עצובים, אבל מצד שני נותנים בראש לגלובליסטים והורגים אותם, תופסים אותם, הם בורחים, תופסים אותם בציבור. יש לי בשורה חדשה, השקט מגיע הביתה, האינפורמציה תגיע גם הביתה, זה יעשה אנשים עצובים, בסדר? אנחנו נראה חלק בטלוויזיה. יש אנשים עצובים בבתים כשהם שומעים מה שקרה לילדים, חסידיה מביאה לי סיום גורל, זאת אומרת זה הגורל. עכשיו שואלים לגבי זמנים, מתי השלטון ברוסיה, נכון? מתי זה יקרה? אז יש לי פה 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 2, 2, 3, 2, 3. תשימו לב כמה מספרים 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פה יש עוד 3. 9. זה יכול להיות תוך 7, תוך 3, בוא נלך על 3. זה יכול להיות תוך 3 ימים, שבועות, חודשים, או פברואר-מרץ 2025. בסדר? אנחנו נורא רוצים דברים שיקרו מהר. וזה יכול להיות 2 עד 3. בסדר? אנחנו נורא רוצים מהר, אין לנו זמן. אז כי אי אפשר לדעת בדיוק מתי, אבל זה לא בעוד 10 שנים. זה יכול להיות גג 2, 3. בסדר? גג. אני לא אוהבת להגיד בדיוק תאריכים, כי זמנים זזים, אבל זה לא יהיה 4 שנים, זה לא יהיה 5, זה לא יהיה 10 שנים. זה יכול להיות גג תוך 3 שנים, עד 2027. בוא נראה. אם אני שואלת 2027, סביר להניח שכן. 2027, זה ייקח זמן לחתוך את כולם כי הם מיליונים, אבל היא אומרת לי שנתחיל לראות את השינויים, זה נורא יפה, כי יש לי משהו שנחשף לטובת הבריאות של הציבור, וכל הטיפוסים האלה נחתכים. אז זה אומר לי שזה יכול להיות בהפוגות, נכון? אי אפשר לחתוך את כולם מכה אחת ביום אחד. אז כל פעם כשחותכים אותם יש הפוגות ויש הקלות. בסדר גודל, זה הגורל של רוסיה. גורל, תיקון תנכי, היו כל מיני מושלים ולא יודעת, ראשי ממשלות ומלך וכל מיני כאלה ברוסיה, שהם היו צריכים לעשות את זה מזמן, להרוג את הכוזרים. הם לא קשורים לציונות ולא ציונים, אין דבר כזה בכלל ציוני. הכוזרים, זאת אומרת, הם עושים עכשיו מתחילים לעשות את הניקיון של מה שהיינו צריכים לעשות לפני הרבה מאוד שנים, מאות שנים אחורה בזמן. בסדר? כי הכל מסתתר. עכשיו, מי שמתקן את כל הדבר הזה זה הפילאדים שמסתתרים מאחורי עננים. אנחנו צריכים להבין את זה בכל הזמן. בואו נעבור לבא. בואו נראה. משהו שקשור גם מלחמות וכאלה. אוקיי, בואו נראה. יש דיקטטורה מוחלטת ברוסיה. אם אתה תגיד משהו וזה נגד הממשלה, אתה תיכנס לכלא. מה אנחנו יכולים לעשות? אז בואו נדבר על זה. בסוף נדבר גם על כלכלה. אז בואו נשאל עוד הפעם את השאלה. יש דיקטטורה מוחלטת ברוסיה וכו' וכו'. בואו נשאל שאלה קטנה. האם פוטין הוא פוטין המקורי? בסדר? נורא מסקרן לדעת, נכון? האם פוטין זה פוטין המקורי? דוב רוסיה, נכון? תמיד ביציאות זה רוסיה. יש לי פה סודות על רוסיה מאחורי הקלעים. האם פוטין הוא הדמות האמיתית, המקורית? נכון, אנחנו תמיד מדברים פוטין וזה. בוא נראה מי זה פוטין. פוטין המקורי איננו. טוב, תסתכלו איזה נחמד. יש לי סודות על רוסיה מאחורי הקלעים. ההר מסתיר סודות. רוסיה, דוב זה רוסיה. בשורה חדשה מגיעה, מציצה מאחורי הקלעים. הדבר הזה שהוא איננו, זה המון זמן, הוא כבר מת מזמן.
הם אומרים לי 2006. אוקיי. אז פוטין זה לא פוטין. יופי. נמשיך לקשקש עם הקלפים. אז מה הולך להיות באמת לגבי הדיקטטורה ברוסיה? שאנשים לא יכולים לבטא את עצמם. נכון? בואו נראה מה זה אומר. נביא מכאן גורל המדינה. הם עושים את זה כדי לשלוט, כי קשה להם, היא אומרת לי. קשה להם עם כל מה שקורה ברוסיה. הממשל לא עושה את זה לרע, הוא עושה את זה לטובת האזרחים. לא לפחד, לא לפחד. היא אומרת לי, אם אתם רוצים להתבטא, אתם צריכים להתבטא בקודים. אף אחד לא יבין אתכם. כאילו, לא, אנשים שצריכים להבין אתכם, יבינו אתכם. אתם צריכים להשתמש בקודים. גם אני לא אומרת שמות ולא אומרת ארגונים, אני משתמשת בקודים. ממשלה רוסית, גורל, הגורל הוא הרבה דברים. שואלים זה לדעת להיות מאוד מפולפל. מי מפולפל? הממשלה. אתם חושבים דברים לא טובים עליהם. הממשלה משויכת לכובעים הלבנים, תתחילו לשנות החשיבה. כי אם הממשלה תיתן יד חופשית לכל אחד לבוא ולהתבטא, היא אומרת לי, הישות, הם פוחדים ממרד אזרחים. ולכן הם לא רוצים את כל הסבתוחה, כי לשלוט על רוסיה זה כמה מיליונים? 90 מיליון, אולי יותר. ישראל זה 6-9 מיליון. רוסיה זה אחרת, רוסיה זה המון אנשים. אז אי אפשר לתת את הביטוי, כל מה שזה, כדי לא לעשות מלחמת אזרחים ברוסיה. רוצים למנוע את זה. הנה. ממשלה משויכת לכובעים הלבנים. כובעים הלבנים שולטים, זה קשור לשליטה. על מה הם שולטים הכובעים הלבנים? ויש המון כובעים לבנים ברוסיה. על מה הם שולטים? מוצאים הם חושפים, אבל לאט, בקצב שלהם. הם נורא פוחדים מכאוס ואנרכיה ברוסיה. לכן הם עושים את זה לאט, שמחה זמנית, רגעית, לפי תוכנית שנבנתה לפני הרבה מאוד שנים. עושים את זה באהבה, הממשלה רוצה לטובת האזרחים. הממשלה רוצה לטובת האזרחים, כי הנה רוסיה עוד הפעם. כי אם היא אומרת לי עוד הפעם הישות, אם פוטין נגיד, ייתן לכל אחד להתבטא מה שבא לו ברשתות וזה, זה כאוס מוחלט. לכן הם לא רוצים אנשים שיהיו נגד המדינה. הם לא רוצים שיהיו בעד המדינה, הפטריוטים, אנשים שרוצים לתקומת המדינה, לאימפריה של רוסיה, הם לא רוצים את האויבים מבפנים, בסדר? אז זה קשור לתקשורת, קשור לחשיפה. אז יש לי ממשלה שחושפת, היא רוצה לטובת האזרחים, זה הגורל של רוסיה, הדוב הרוסי. ניקח מפה. כסף, ממשלה שולטת עם כסף. היא הולכת לתת הרבה כסף לאזרחים. הולכים לקבל מענקים, זה יפה, לא רק אתם. אזרחי אירופה, מי שירצה להיות אזרח רוסי, יוכל לקבל מענקים מהמדינה של ממשלת רוסיה. אז אם אתם שואלים את השאלה, דיקטטורה, מה הולך להיות ברוסיה, הממשלה חושפת לאט, יש לי שמחה זמנית רגעית. ממשלה משויכת לכובעים הלבנים, כובעים הלבנים מצליפים, גם מצליפים בשואלים הלא טובים, שזה האויבים מבפנים, וגם הממשלה עושה את הכל בצורה מאוד טקטית. כי שואלים יש לזה כמה משמעויות, לכל קלף יש כמה משמעויות, תלוי מי נמצא לידו וצריך להפעיל תקשור בשביל שאתה תדע לקרוא את זה נכון. אז יש לי פה ממשלה שהיא חושפת, יש לי פה שמחה זמנית, יש לי פה ספרים, סודות, תוכנית סודית, עושים את הכל באהבה לטובת האזרחים, רוסיה נמצאת בשליטה, הדברים נעשים בקצב יותר איטי על ידי הכובעים הלבנים ובסמכותם ובפיקוחם. יש לי פה כסף, יש לי פה ממון, רוסיה הולכת לתת זרי פרחים לאזרחים, לציבור, לבית, סליחה, לבתים, לאנשים, לאזרחים. יש לי בשורה טובה שמגיעה לאזרחים, כך מהאמצע, ילדים,
מצילים את הילדים, ניקח את זה. מצילים את הילדים, כסף שנחתך הולך לחזור, חותכים את הגורל, זה אומר שרוסיה היא זאתי שחתכה, קטעה, נכון, אוקראינה היא הראשונה שתקפה את אוקראינה, רוסיה חותכת את הנחש, היא חותכת את השואלים, היא חותכת את הנחש ששלט באירופה והרס את העולם, הרס את הילדים, הרס את כוח, השבית אותו, הרס אותו, וזה דבר נהדר. אנחנו יוצאים עכשיו רגע, אני רק צריכה לסדר את זה נכון. יפה, אנחנו יוצאים ממשהו חדש ונכנסים למשהו עוד יותר טוב. לא צריך לפחד מזה, ממש אנחנו נכנסים למשהו הרבה יותר טוב. אז הדיקטטורה, זה לא דיקטטורה, זה כאילו דיקטטורה, זה כדי לשמור שלא יהיה כאוס של האויבים מבפנים, שימרידו את העם, מזה הם פוחדים. בואו נראה מה עוד. שנייה. מערכת בנקאית פיננסית, בואו ניגע לזה ברגע, שינויים ברוסיה מבחינת מיסים, הלוואות, משכנתאות, חובות וסיפורים. אז בואו נראה, אפשר לשאול את הכל ולענות על הכל. אז אנחנו עושים בקצב יותר איטי, בואו נראה. לגבי מערכת פיננסית בנקאית ברוסיה, האם ייגעו לכם בכסף בעו"ש? בעובר ושב בחשבונות בנק ברוסיה. הודעה, חיתוכים, משהו נפתח, אישה יש לה חוזה, שומרת. רוסיה, בתים, ציבור, בא מחול. מה פתאום? לא נוגעים בכסף בבנק. היו בתוכנית המקורית ניסיונות להרוס את הבית, לשלוט על הבית, דברים כאלה, זה נחתך, אין את זה יותר. בסדר, החוזה הוא לא לעשות את זה. זאת אומרת, ההוראה, זה הוראות או דברים קטנים, ההוראה היא לא לעשות את זה, אף אחד לא ייגע בכסף שלכם בעו"ש. עכשיו בואו נראה מבחינת הפנסיות ברוסיה. אני מדברת בגדול. בסדר? אי אפשר להיכנס לכל אדם ואדם, או כל שם של פנסיה. אי אפשר, זה צריך שנים של תקשורים. בואו נראה את הפנסיות ברוסיה. האם הולכים לגעת לאזרחים בפנסיות ברוסיה? שמחה זמנית, ציבורית. למה שמחה זמנית ציבורית? פנסיה, אני חוסך לעתיד. אז יש לי כאילו שמחה בלב, משהו מחכה לי. ציבורי, פנסיה, חלק הממשלה נותנת חלק אני, נכון? אף אחד לא ייגע לכם בזה, בפנסיות שלכם. מה עוד רציתם לדעת? בואו נקרא פה. משכנתאות, חובות, האם ימחקו לכם משכנתאות חובות? על ידי נג'אר הנסארה, זה ברוסיה, האם ימחקו חובות משכנתאות לאזרחים? בתים, נכון? משכנתה, בית. לקנות בית, צרה צרורה, לא צריך בתים, בתים זה הונאות. בתים זה הונאות, זה חובות, זה להתחייב למשך שנים, נכון? בית נחש, לא טוב. שואל, מניפולציה, נכון? מישהו אמר לך, בוא תיקח הלוואה, תקנה בית. בשביל מה אתה צריך את זה? מה נותן בית? ואז אתה נכנס לחובות. נהיה עצוב, נכנס לחובות, עכברים על הראש, עכברים זה לא דבר טוב, ומשנה דרך. בוא נראה מה יקרה. הלוואות, האם יחתכו את זה? נכון, כי זה מדבר על הלוואות, חובות, בשביל הבית. יש לי שמחה זמנית, בוא נראה איך פותרים. משהו בא מחול, חסידה מביאה לי דברים חדשים ובריאות, קו הכוכבים, חותכים חובות. איזה חמוד. אז חותכים חובות, מי חותך? נג'אר הנסארה, בא מחול, דברים חדשים. הם באים לחתוך את העכברים ואת הנחשים כדי להקל על האזרחים, בוודאי שיחתכו חובות. זה יכול לקחת שנתיים או 3 או עד 5 שנים מהיום. זה יבוא בהפוגות, הממשלה כל פעם תוריד חלק. אי אפשר לחתוך את זה בבת אחת, כי אתה לא רוצה לגרום לכאוס. אז ענינו גם על זה. טוב, יש הרבה שאלות.
אה, האם תהיה מלחמה עם סין, בין רוסיה לסין? רוסיה לסין. האם תהיה מלחמה בין רוסיה לסין? לא תהיה מלחמה בין רוסיה לסין. לא תהיה מלחמה. אבל הם משתתפים כאילו מאחורי הקלעים. יש לי צבאות. בפועל יש כוחות מאחורי ההר, לא רואים אותם. צבאות. זאת אומרת, רוסיה תורמת חיילים למדינות הבריקס כדי להשתלט על הקבל העולמית, תהיה מלחמת עולם שלישית, אבל לא בין רוסיה לסין. סין תהיה נגד טיואן, לא, זה לא קשור רוסיה לסין. אבל הצבא של רוסיה עוזר, נכון? זה מאחורי הקלעים. אבל האם רוסיה בעצמה תוקפת את סין? התשובה היא לא, היא לא תוקפת את זה. בואו נראה, כמה ישתנה האקלים? שאלה בתוך שאלה, מה ישפיע שינוי הקוטב? הגזמתם, נו באמת, אני לא עונה על זה. ארמגדון יקרה 3 ימים של חושך. יש עכשיו באיראן חושך, לא יושבים שם בנורא. כמה זמן שצריך יהיה, זה יהיה כמה ימים ברוסיה. ה-EBS ברוסיה, החשכה ברוסיה. משהו מגיע. מקום ציבורי, בציבור. הרבה החשכות, לא יהיה אחת. או מספר ימים, בואו נבדוק. בתקשורת, באופן מפולפל, מקצועי ביותר, בשליטת חיל החלל והפילאדים. כמה זמן זה יכול להיות? שבוע. יחידת זמן אחת, זה לא חודש. או שזה, בוא נראה. או שזה יכול להיות למשך חודש, אבל לא כל יום, כי יש לי הפוגות. בסדר? מה עושים? תקשורת בבתים, EBS. כדי להקל על האזרחים, לתרום לבריאות שלהם, ההרגעה שלהם. חושפים את האמת. ניקח מפה. אין אמת אחת, יש הרבה. הולכים להיות בשידורים, הרבה אמת נחשפת לציבור בבתים. אודות הילדים, חזון חדש, ילדים שעשו מהם מסחר בעולם. רוסיה נכנסת לתמונה, מביאה פרחים. רוסיה מביאה פרחים לעולם, כל אירופה הולכת להיות משויכת לרוסיה. זה ייקח זמן, זה יכול לקחת גם 8 שנים, אבל כל דבר יבוא בזמן שלו, כי העולם עובר לפאזה חדשה. אז חשוב להבין את הדבר הזה. ארמגדון לא יהיה, לא יודעת מה אנשים בפאניקה, לא יהיה ארמגדון, יהיו חוסרים. בסדר? רוסיה מביאה שלום עולמי לעולם. עד 2030 יהיה שלום עולמי. יש החשכה בבתים. זה יכול להיות למשך שבוע או כמה ימים. זה לא שנה החשכה, לא לפחד מהחושך. אני כתבתי את זה בספרים והסברתי, אנשים נורא פוחדים מהחושך, כי החושך הוא בלתי ידוע. אבל הכל נמצא כבר בחושך, נכון? מה אנחנו מגלים באור? את מה שקיים מראש בחושך. אז אין ממה לפחד. מתי אנשים יצאו מעבדות כלכלית ועבודה? יאללה, באמת. זה כל העולם, זה לא רק רוסיה. תקראו את הספרים, לא? יוצאים מעבדות. תראו איזה יופי. מתי יוצאים מעבדות? יוצאים מהכלא, נכון? יש לי כלוב מזהב ויש לי מפתחות. יוצאים משכיר, הופכים להיות עצמאים, זה בכל העולם, זה גורל האנושות. גורל האנושות זה לסיים את השכיר, את הסחירויות, את ההלוואות, את הבנקים. בנקים לא יקרסו עכשיו, הם יקרסו בהדרגה, זה ייקח שנים, בערך 9 שנים, בכל העולם. אנחנו במקביל נעבור לתשתית חדשה. מה התשתית של העולם? תראו מה זה, איזה יפה הפריסה הזאת, כמה שהיא קצרה וברורה. מה אומרת הפריסה? היא אומרת הדבר הבא. כל מה שקורה עכשיו בעולם, אנחנו יוצאים מעבדות, אנחנו מסיימים את העבדות, זאת גורל האנושות. לסיים את העבדות, הגורל הוא באמצע. מסיימים את העבדות.
מסיימים את העידן, גורל, עידן, גומרים את עידן דגים, סליחה. מסיימים את עידן הדגים ועוברים לעידן הדלי, עידן החופש. מקסים, לא? תראו עוד משהו. ממשלות, מה קורה לממשלות? מתמוטטות, יוצאים לחופשי. כתבתי בספרים שלי, מבריאה אלוהית ואילך, אגב, כל הספרים שלי ברוסית נמצאים גם באמזון, ובהמון חנויות בעולם. נכנסים לאתר שלי, הוא כתוב מתחת לסרטון ויכולים לראות. מה שקורה עכשיו בעולם, כתבתי ב-2014, הישות מזכירה לי שב-2014 אמרתי שהאויב הגדול ביותר לכל אזרחי העולם זה הממשלות שלהם. מה קורה עכשיו? ממשלות קורסות, סיומות מוות של ממשלות, יציאה לחופשי. אנחנו משתחררים לחופשי, כל אזרחי העולם, כי זה גלובלי, לא גלובליזציה. כל מה שקורה, נכון, הקורונה הייתה בכל העולם. השחרור הזה הוא בכל העולם, הסבל הוא בכל העולם, והשחרור הוא בכל העולם, הסבל הוא זמני. אתה לא יכול לצמוח בלי סבל. ממשלות קורסות, וזה בטוח, זה עוגן, אי אפשר לשנות את זה, זה מה שהולך לקרות, כי עידן הדלי נכנס. עידן הדלי קובע את המהלכים, לא בני האדם. ניקח מפה, בסדר. זה החוזה של הבריאה. לסיים את העידן, זה החוזה, לשחרר את בני האדם. הפילאדים עושים את זה כי הם לקחו אחריות עלינו, על כל האנושות. עכשיו יש עוד שאלה אחרונה, באמת, בואו נתייחס אליה. ברוסיה ישנו אגם מים מתוקים ענק באיקל, הנחשב למקום כוח. אני חושב שאנשים רבים מתעניינים בשאלה הזאת. האם אגם המים איקל תעבור לסין ב-2025? בואו נשאל את השאלה. האם זה יקרה? האם אגם המים המתוקים איקל יעבור לסין? נתחיל מכאן. עכברים זה לא משהו, כמו שאתם חושבים. אבל אני רוצה עוד פעם, חכו, דקה. חכו. אני רוצה להתרכז עוד יותר. ברוסיה יש אגם מים מתוקים ענק, בואו נראה. האם זה יעבור לסין? האם האגם הזה יעבור לשליטת סין? רוצה מכאן לקחת. סין, רוסיה. רוסיה זה דוב. כובעים לבנים נמצאים לצידם. גורל. זה נשאר לרוסיה. בסדר? נשאר אצל רוסיה. כי יש לי רוסיה. אגב, הם ניקו את האזור הזה, כי היו שם, כי בהתחלה פתחתי עכברים, נהיה לי לא טוב, כי אני ראיתי ויז'נים. היה שם משהו מתחת לא טוב, מתחת לאגם הזה. אז השאלה, התמקדתי עכשיו את השאלה, האם האגם הזה יישאר בשליטת רוסיה? רוסיה, כן, כובעים לבנים שומרים על זה, יחד איתם, בשמירה מוחלטת, וזה הגורל, זה שייך לרוסיה. באיזה מהירות מקבלים תשובות? מדהים, לא? וזהו. מתי תסתיים המלחמה עם אוקראינה? שאלה אחרונה. מתי תסתיים המלחמה עם אוקראינה? האם זה יסתיים ב-2024? זה נחתך? עוד לא. זה יסתיים כבר ממזמן, אנחנו צופים בסרט. זה כאילו זה נחתך כבר. זה הולך ומסתיים. כמה זמן? בואו נבדוק. זה היה אמור להסתיים כבר ממזמן בפועל, אבל יש מה לנקות מתחת לאדמה ומעל האדמה. הרבה מאוד אנשים מתו שקשורים לאוקראינה, הרבה חיילים אוקראינים. בואו נראה מתי. יש לי שמחה רגעית, יש לי בשורה, יש לי ספינה, אבל אני רוצה לדעת, האם זה, אני אומרת 2025, האם ב-2025 רוסיה מסיימת את המלחמה עם אוקראינה? בוודאי שכן, 2025. עם הרבה עצב, כי יש הרבה הרוגים. לשתי הצדדים, לאוקראינה יש יותר. אז זה כן ב-2025,
יכול להיות במרץ, כי יש לי פה 3 פחות, פברואר, מרץ. ברבע הראשון של 2025. צריך להסתיים המלחמה עם אוקראינה. איך יודעים? תסתכלו בזמנים. 2, 3, 1, רבע ראשון, ינואר עד מרץ. 11 זה 2, 3 פחות 1, 1, נכון? 2, 1, לא, זה 2, זה 1, ו3 ועוד 1 זה גם 2. אז זה בין פברואר למרץ 2025, עד סוף מרץ 2025 מסתיימת המלחמה באוקראינה. זמנים יכולים לזוז. אנחנו עושים את זה כרגע ומאוד מקווים לטוב. מסתיים בשלום. הכל משחק. זלנסקי כבר מת, גם פוטין המקורי כבר איננו, זה הכל שחקן. אבל זלנסקי מפסיד במלחמה, עושים שלום, שלום עליכם. וממשלה, בואו נראה זלנסקי. עושים זה מסמכים, יש כבר מסמכי שלום ביניהם. זה הכל כדי לנקות את השטח ולמוטט את הכלכלה באירופה. כמו שקורה בישראל. שואלים למה זה לא נגמר. ברגע שיש מלחמה, אתה ממוטט את הכלכלה. איך אפשר למוטט את הכלכלה? ש80% מכלכלת העולם, גם באירופה, גם ברוסיה ובכל העולם, מושתתת על הקבל. מושתתת על דולר פיאט, מושתתת על הונאות ושחיתויות. בכך שאתה עושה מלחמות ומקפיא את המצב. אז אתה גם מנקה מעל ומתחת לאדמה, מפוצץ את התשתיות של הקבל, וגם הורס את הכלכלה במקביל. בסדר? אז אני לא רואה בעיה. ממשלה דואגת לבתים, יספרו את האמת בבתים, אודות הטיפוס המגעיל הזה שמת, הכל הולך להיות לטובה. חסידה שומרת על ילדים, חסידה מביאה חזון חדש, עידן הדלי נכנס, היא מסיימת תקופה, פותחת תקופה, מסיימים את עידן הדגים. מדהים, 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 מדהים. חותכים את עידן הדגים, מסיימים את עידן הדגים, דגים נגמר, חותכים את עידן הדגים, ופותחים את עידן הדלי, דלי, ילדים. נכון, מספרים מה קרה לילדים, שומרים על הילדים, שומרים על הדורות הבאים ונכנסים לעידן החדש. הפילאדים שומרים מלמעלה, מהשמיים ומנקים, והם עושים הכל למען הדורות הבאים שלנו, הציביליזציה על הכוכב. וזהו, שמחתי לתקשר לכם ולענות על כל השאלות. אתם יכולים להיכנס ולראות את הספרים שלי ואת האתר שלי. הספרים שלי נמצאים ברוסית בכל מיני חנויות בעולם, ומי שרוצה לתרום משהו יכול לתרום. יש גם כתוב מתחת לסרטון. את הזמן הזה אני תמיד תורמת בכיף ובחינם. אני עושה סרטונים כדי להרגיע בעולם. מלא שולחים לעשות על כל מיני מדינות בעולם, אי אפשר להספיק הכל. אבל עכשיו התמקדנו ברוסיה ויש לכם את התחזית, לא לפחד, לא להיכנס לפאניקה. אם אתם מפוחדים, תראו עוד הפעם את הסרטון. אני לא מדברת רוסית, אני עברית אנגלית, זאת השפה שלי. לצערי מדינות בכל העולם, כל אחד דוברת בשפה שלה, כי המטרה הייתה של הלא טובים להפריד בינינו. ברגע שאתה לא יודע שפה, אז אתה מצמצם את המפגשים בני אנשים, כי הם לא יודעים את השפה. ברוך השם נכנסים לעידן הדלי, כולם ידברו אנגלית, תלמדו אנגלית, כולם ידברו אנגלית. אנגלית תהיה השפה שידברו איתה בכל העולם. והשפה שגם נדבר עם הפילאדים, בהתחלה נדבר איתם, הם דוברים של כל השפות, בהתחלה נדבר איתם בשפה המקורית שלנו, ולאט לאט נדבר אנגלית בכל העולם. עידן הדלי נכנס, מוציא אותנו לחופשי, משחרר אותנו, אנחנו הולכים לעשות דברים נפלאים בכל העולם. הכלכלה הולכת לקרוס בכל העולם, כיף הקיי, איזה כיף, כי הכלכלה היא מבוססת שחיתות ומניפולציה. ומה שצריך לעשות זה למוטט אותה כדי ליצור מחדש. מחסורים יהיו בכל העולם, מחסור זה דבר נפלא,
כי שפע מקבע ומחסור מניע את האנשים ליצירה מחודשת. ברגע שאני מייצרת מחסורים, אני פותחת את הגבולות, מביאה מסחר ממדינות אחרות, וזה נקרא שלום. ככה מייצרים שלום עולמי. בכך שאתה נמצא במחסורים של מזון, חומרים לבנייה, כל מיני תשתיות. כשחסר לך משהו במדינה, אתה מחויב לקחת ממדינה אחרת, כי אין לך ברירה, ואז אתה חייב גם לייצר איתה שלום, כי אין לשתיכם ברירה, אתם חייבים תקשורת ביניכם. הבריאה היא מאוד חכמה, אני מביאה את התוכנית שלה בשמחה. אז אתם יכולים לקרוא את הספרים שלי, בריאה אלוהית, העתיד, עידן הדלי, יש לי 5 ספרים, יש עוד ספרים, אז, ולראות הקלטות ודברים כאלה בכיף. שמחתי לתקשר לכם, אז דס וידניה, באמת, וחיוך על הפנים, תמיד תמיד להאמין באלוהים, כי הם עושים הכל כדי שיהיה פה מדהים, והולך להיות מדהים בענק, שלום עולמי עד 2023, לא, עד 2030, סליחה, שלום עולמי, ושנה הבאה 2025, שנת האור נכנסת לכוכב, ושלום יוכרז במזרח התיכון. ישראל משויכת כבר לארצות הברית, אירופה כולה תהיה שייכת לרוסיה. נעשה ככה בקטנה רק על השאלה הזאת, האם רוסיה תשלוט על כל אירופה? לא שליטה ברעה, שליטה בטובה. זה יצא לאור. רוסיה תהיה האימפריה שהולכת לחזור, והיא תשתלט על כל אירופה. כל מדינות אירופה יהיו משויכות לרוסיה. היא אומרת לי, הישות, תהליכים מהירים, זה יכול להיות תוך 8 שנים, עד 16 שנה מהיום. כל אירופה. וזה יהיה טוב, וזה יהיה נחמד, וזה לא קומוניסטי, וזה לא שליטה לרעה, זה שליטה לטובה, אין דבר כזה שליטה. אזרחים יוכלו, יהיה להם את הפריבילגיה ואת האפשרות לקבל סל של מענקים ולהשתייך לרוסיה. כי עושים תיקון, לא תיקון תנכי, אבל תיקון היסטורי. כי האימפריה הרוסית חוסלה, ועכשיו האימפריה חוזרת מחדש. יהיו 7 מדינות בעולם בסך הכל, ובסוף הכל יתפרק, לא יהיו בכלל מדינות ולא יהיו בכלל ממשלות. נכנסים לתוך עידן הדלי, כתוב בספרים שלי את ההמשך. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מדהים. גלי לוסי.